The spies came back. 10 of them said, "There are giants in the land. We cannot go up." There were 2 spies with a different spirit. They said, "God's promises are true. The covenant he gave to our forefathers is still valid. The world says, we must give land for peace." We say, "Christians must stand with Judea and Samaria." The world presents a biased and negative representation. It is now time for the Joshua and Caleb Report. Stories from the heartland of Israel. So, Aris, tell us about Rechalim. We're in your winery here, gorgeous winery. I have to say this is probably the most creative winery I think I've ever been in. It's just so much just unique, like, touch you have to it. Okay. אנחנו נמצאים כרגע בעצם באוהל. אוהל צבאי, שהיה פעם אוהל צבאי. זה ממש צורה של אוהל. וגרו פה משפחות הראשונים, גרו פה משפחות הראשונות של רחלים, גרו בתוך המבנה הזה. ורחלים קמה אחרי הרצח של רחל דרוק. זאת הייתה אישה משוב שילו, אימא ל7 ילדים, שנסעה בדרך לתל אביב, ומחבלים הרגו אותה בדרך, באוטובוס. והחליטו להקים פה יישוב. אנחנו מאוד רוצים על כל פיגוע שקורה, אנחנו רוצים, התשובה שלנו היא להקים יישוב חדש. והקימו פה את היישוב רחלים. כשהקימו את רחלים, בעצם אי אפשר היה לבנות כאן. אז פשוט שמו אוהלים. שמו אוהלים, ואחרי זה את האוהלים האלה ציפו מבחוץ, בפוליאריטן מוקצף, שמו בפנים עץ, ואחרי שהמשפחות עברו לקרוונים, זה פשוט התאים לנו בצורה מדויקת בשביל היקב. ואנחנו אמנם התחלנו עם היקב רק בחדר השני, שם. מקום ככה, התחלנו עם היקב עם כמות מאוד קטנה של 1,600 בקבוקים, ולאט לאט, ברוך השם, לאט לאט אנחנו גודלים, מתקדמים, מתפתחים. היום אנחנו מייצרים כבר, אחרי 10 שנים, 11 שנה כבר, עקב קיים, אנחנו מייצרים כ-25,000 בקבוקים, השנה האחרונה. וזהו, התרחבנו לפה, הקמנו גם כן, הרחבנו את העקב לשם, פתחנו מרכז מבקרים, באים לפה הרבה מאוד מטיילים, הרבה מאוד תיירים מגיעים לכאן. וזהו, ברוך השם, אנחנו פה מארחים פה הרבה אנשים ומוכרים פה את היין, מוכרים את היין גם בארצות הברית, מוכרים את היין גם בישראל כמובן. So you have the winery here, but you also you grow all your own grapes as well. אז זהו, אנחנו באמת יש לנו כרמים בהר ברכה וגם בשילו, אבל אנחנו כמעט ב-95% מהענבים שמגיעים ליקב הם הכרמים שלנו בהר ברכה. אפילו אפשר לומר כולם, מדי פעם, בשנים מסוימות אנחנו לוקחים קצת מאוד משילו, קצת פטי ורדו, קצת קברנה פרנק, אבל כל הענבים מגיעים מהר ברכה. יש לנו, אתם יודעים, היום כבר אנחנו כמעט עם 500 דונם חקלאות, שזה גם כרמי יין, גם זיתים, אוליבוי, וגם תפוח. So how many dunams or how many acres of grapes do you actually manage? Like, I know you manage vineyards in the Shomron here, so how many dunams are you in charge of? אז 500 דונם. כבר אנחנו כבר ב-500 דונם. בהר ברכה יש לנו, ברוך השם, יש לנו שם 180 דונם כרם, יין. ועוד 20 דונם כרם זיתים,
ביחד זה 200 דונם, ועוד 6 דונם תפוח, אפלס. כן, אז זה 200 וזה. ובשילו אנחנו עם, 190 דונם קרמי יין, ועוד 100 דונם זיתים, כן? 110 דונם זיתים. אז ברוך השם, קיצור, זה כבר מגיע ל... 500 דונם, ברוך השם. ואנחנו רוצים לשתול עוד. אנחנו רוצים לשתול עוד ועוד ועוד. לא בגלל שאנחנו רוצים להיות עשירים גדולים, לא בגלל שאנחנו רוצים מחפשים, הכסף לא מעניין אותי. באמת. כמובן צריך שזה יעבוד כמו שצריך מבחינה כלכלית. צריך שזה יעבוד מבחינה כספית בצורה נכונה, אחרת הכל ייפול. אבל אנחנו רוצים ליישב את הארץ. אנחנו רוצים לשתול ולגאול את אדמת ארץ ישראל כמה שיותר. כמה שיותר לשתול. ואנחנו חושבים על פרויקט מאוד גדול של שקדים עכשיו. אנחנו חושבים על פרויקט של שקדים. יש לנו דיבורים, יש איזה מקום לא רחוק מפה. אנחנו רוצים לשתול 1,200 דונם שקדים. You know, קליפורניה, כן, זה המקום הכי גדול שמייצרים בו שקדים בעולם. שקדים, you know, שקדים? שקדים... שקד. שקדיה. ואנחנו מאוד רוצים לשתול... So is there room to plant more? I mean, like, is there places that you know that you can plant more? יש מקום, יש מקום, אבל בשביל זה אתם צריכים לקנות הרבה יין. בגלל שפה בארץ, כרגע, יש קצת ירידה פתאום של, של, של דרישה לקרמים, שאנשים שרוצים לקנות. יש כבר הרבה קרמים. צריך לחשוב על דברים אחרים. צריך לחשוב אולי על שקדים, על אולי אפלס, אולי תפוחים, אולי דברים אחרים. קרמי יין זה כבר קצת, יש הרבה, כבר הרבה מדי. Do you know how many vineyards there are? How many dunams of vineyards there are over the all of the Shomron? בכל השומרון אני חושב שיש יותר מ-2,000 דונם. Wow. יותר מ-2,000 דונם, כמובן כולל דרום הר חברון. So wait, when did this start? You got 2,000 dunams in the Shomron, and how long ago did you start planting? Oh, okay. תראה, בכוכב השחר, איפה שאני באתי, היו קרמי יין. כבר בשנת 80, בשנת 81 או 82, שתלו קרמים בכוכב השחר. אחר כך היה אצל שלומי כהן בדולב, הוא גם כבר התחיל ב-95, 96. אנחנו שתלנו קרמים ב-4-1 בשנת 97. בשנת 97 אנחנו שתלנו קרמים ב-4-1. ומאה זה גודל וגודל. מה שמיוחד בעצם בקרמים גם בברכה וגם בשילו, שזה קרמים יותר איכותיים, מקום יותר גבוה. הר ברכה זה מקום מאוד מאוד גבוה. וכשאנחנו שתנו בהר ברכה, פתאום אחרי כמה שנים הבנו שיש פה באמת משהו, איכות גבוהה מאוד. איכות מאוד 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 גבוהה. שזה באמת יותר טוב קצת מהקרמים בכוכב השחר או במקומות אחרים, שבעצם מקומות יותר נמוכים קצת. גם קרמים מאוד טובים, אבל בהר ברכה פתאום היה משהו מאוד מאוד מיוחד, האיכות הייתה מאוד מאוד גבוהה. So, I know as a farmer that there's some areas that are really good for certain crops and other areas that are not so good. And this area just coming back to life and really growing and the vineyards, just placing the vineyards here, how is the fruit? How do people like it? Is there a lot of wineries that enjoy this fruit? What's the quality? באמת, תראה, האדמה של השומרון, גם בשומרון יש הרבה מקומות. יש מקומות גבוהים, יש מקומות נמוכים, יש מקומות באמצע. למשל שקדים, כן, שקדים צריכים מקום איפשהו באמצע. כן, צריכים קור, אבל לא צריכים קור, נגיד, כבר במרץ, לא צריכים קור יותר מדי. זה לא טוב, יש כבר פרחים, flowers. יש פרחים, וזה לא טוב שיהיה קר מדי. גפנים, זה טוב להם, קור מאוד חזק טוב. זיתים זה גם בסדר, אבל לא פה, בשומרון אפשר לגדל כמעט הכל. בשומרון אפשר לגדל את כל הדברים. רק צריך למצוא את המקום המתאים באמת לכל דבר. יש לכל דבר, יש את המקום המתאים לו. יש מקומות שמתאים לשקדים, יש מקומות שמתאים לזיתים, יש מקומות שמתאים לענבים.
אבל ברוך השם, השומרון היא מקום גדול שיכול, הרבה דברים אפשר לגדל בו. And the quality of the fruit? בהר ברכה, אני חושב שיש משהו מאוד מיוחד. הענבים בשומרון טובים בגלל האקלים, בגלל שגבוה. בגלל שגבוה פה, אבל אתם יודעים, גם בגולן יש מקומות גבוהים, וגם בגליל יש מקומות גבוהים. יש אפילו מצפה רמון מאוד מאוד גבוה. מה שאני חושב מיוחד, לפחות בברכה, מה שמיוחד, זה שהוא גם גבוה וגם מאוד מאוד מערבה. מאוד מערבי. ואתם יודעים, בקיץ יש הרבה לחות. הרבה מים באוויר. הרבה לחות. והלחות הזאת, כן, היא מגיעה מתל אביב מהים, מתל אביב, והיא מגיעה, הר ברכה נמצא פה, זה מגיע ככה לפה, ופשוט עולה על הר ברכה, כן, וממשיך מזרחה. ואתם יודעים, בבוקר אתם קמים בהר ברכה, הכל רטוב, הכל water, הכל מים, כאילו ירד גשם, כן? אני חושב שזה נותן לענבים משהו מאוד מאוד מיוחד. זה גורם לענבים להיות מאוד איכותיים, הענבים, ההבשלה שלהם מאוד מאוד איטית, איזי. אנחנו בוצרים באוקטובר, בסוף ספטמבר, אוקטובר. זה מאוד מאוחר, מאוד מאוד מאוחר. זה לאט, הענבים בשלים. וזה מה שעושה את הענבים מאוד מאוד איכותיים. זה מה שמיוחד בברכה. It's amazing that the quality of the fruit is so outstanding, and there was no fruit here before, and you guys are coming back and you're planting in this very land that was planted 2,000 years ago, and this whole restoration is coming back. It's amazing to see the work that you're doing here and the work of the other farmers around here when we haven't seen this for 2,000 years, but and it's been untouched is the thing, and it's providing such excellent fruit out of this land. It's incredible to see. I'm a big picture person, and so I'm thinking that you said there's 2,000 dunams of grapes in this area in the Shamron. How much time would it take for you to keep planting grapes and to keep planting olives and keep planting almonds and all these different things is it going to take for you to begin to be a majority in the Shamron, like to show the world that there actually is a Jewish presence here and that they're thriving in the communities are, I mean, and right now they are, but even now it's just like, okay, do it take 20 years, 60 years, you know, 40 years? How many years is it going to take before all the Shamron is covered in grapes? זו שאלה גדולה. אתם יודעים ש בעצם היום לא קל לנו בכלל. הרבה אנשים רואים בנו בצורה עקומה, רואים בנו כאילו שאנחנו לא שייכים לפה, ובגלל זה גם כן עוצרים אותנו כל הזמן, עוצרים אותנו. וכמה שנים זה ייקח זה רק הקדוש ברוך הוא יודע. ברוך השם בינתיים, כרגע, עם ישראל פה ביהודה ושומרון הולך וגודל מאוד. בארבע שנים האחרונות, האוכלוסייה, האנשים, היהודים שביהודה ושומרון, גדלו ב-40%. 40%. 40%. גדלנו. ואני חושב שאם עם ישראל יחליט, ואם האנשים בעולם שרואים אותנו עכשיו, יסבירו, ישכנעו, יסבירו לכל האנשים בעולם שזה מה שקורה פה, זה משהו מעוות לגמרי, משהו לא נכון. עם ישראל זה הארץ שלו, זאת הארץ של עם ישראל. וצריך לתת לעם ישראל לגור פה, צריך לתת לעם ישראל להקים פה יישובים, צריך לתת לעם ישראל לשתול פה קרמים. ברגע שיתנו לנו יד חופשית, או ברגע שיתנו לנו את האפשרות, אנחנו לא רוצים, אף אחד לא אמר ללכת לקחת לערבי את האדמה שלו. אף אחד לא אמר לגרש מפה את הערבי עכשיו. אף אחד לא אמר לקחת לו את הבית שלו. יש פה מקום מספיק גם למיליון וחצי יהודים, אולי 2 מיליון יהודים גם כן. אבל אתם יודעים, יש הרבה יהודים בעולם. אי אפשר לדעת, יכול להיות שבועות שנה, שנתיים, פתאום מצרפת כל היהודים באים לפה. פתאום מבלגיה, משוויץ, מארצות הברית, אני לא יודע, הרבה יהודים פתאום יחליטו שהם באים לארץ ישראל חזרה.
והם יבואו לגור פה. פתאום אנחנו יכולים להיות פה הרוב, זה ברור. הרבה אנשים מפחדים מהעניין הדמוגרפי כביכול. מה יקרה, יהיו פה יותר ערבים יהודים? זה לא יקרה. זה לא יקרה. בסופו של דבר אני חייב להגיד שהעזרה שלכם, העזרה שלכם מאוד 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 עוזרת לנו לשתול עוד קרמים שאנחנו יכולים גם לבצור אותם אחר כך, לזמור אותם בחורף. יש המון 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 עבודה. ואנחנו לא מעסיקים ערבים. ולצערנו גם כן אין הרבה עובדים יהודים. זה מאוד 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 עוזר לנו שאתם באים לעזור לנו גם בבציר וגם בזמירה. בקיצור, אני מתפלל שעם ישראל יהיה פה הרוב תוך כמה שנים. אני מתפלל שזה מה שיקרה. אבל זה לא פשוט. זה לא קל. נכון. That's right. So what you're saying there is that the land and the people of Israel are ready for everyone in the nations, all the Jews around the nations and those that want to help Israel to come and be a part of what's happening here. בטח שם, מה זאת מוכנים? אנחנו מתפללים על זה כל יום. שלוש פעמים ביום. אני חושב שיהודי צריך להיות בארץ ישראל. אין לו מה לחפש באף מקום אחר בעולם. יהודי צריך לבוא לארץ ישראל, לגור פה. עם ישראל הלך 40 שנה במדבר כדי להגיע לכאן. ועם ישראל אחרי זה הסתובב בעולם 2,000 שנה. הרגו אותנו, שחטו אותנו. עברנו שואה איומה. גם היום אני חושב לצערי שגם בעולם לא אוהבים אותנו. לא אוהבים את היהודים בעולם. והיום גם כן מתפתחת איזושהי אנטישמיות שהיא שונה קצת. אנטישמיות שהיא בגלל מדינת ישראל. כביכול בגלל הערבים, בגלל אז אנחנו כאילו לא בסדר עוד הפעם. כל דור יש את למה היהודים לא בסדר. וצריך... ואני חושב שעם ישראל צריך לבוא לארץ ישראל. גם כל היהודים מארצות הברית. אנחנו חברים טובים מאוד של אמריקה. באמת, מאוד אוהבים את האמריקאים. חברים מאוד טובים, אבל היהודים צריכים לבוא לגור בארץ ישראל. זאת הארץ שלנו. פה זה המקום שלנו. יש לנו חיבור בנפש. בנפש שלנו יש חיבור לאדמה. כמה שזה חומר ונפש זה משהו שהוא רוח, כשעם ישראל לא בארץ שלו, חסר בו משהו. חסר לו משהו. עם ישראל צריך לחיות בארץ ישראל. כך אני מאמין. אתם יודעים, אני גם כן, הרבה מאוד שנים לא יצאתי מארץ ישראל. עד לפני שנה, גם כן, רק בגלל שגרשון, גרשון מסיקה, בגלל שאני נסוע עם משלחת של עניינים, נסוע לאיטליה. נסענו גם כן לעשות הסברה באיטליה וכו'. אז החלטתי שאני נוסע, זה היה פעם ראשונה שיצאתי מארץ ישראל. ואני תמיד אומר שיהודי שנוסע לטייל באיזושהי ארץ בחול, בחוץ לארץ, כן? בגלל שהוא אומר, ארץ ישראל יפה, ארץ ישראל יפה היא טובה. אני אוהב את ארץ ישראל, אני קופץ לשבוע אחד. אני נוסע רגע לשוויץ, שוויץ מאוד יפה. אני רוצה לנסוע לשוויץ לסקי, אני רוצה לנסוע לבלגיה, אני רוצה לנסוע לארצות הברית, I don't know. אני חושב שזה כמו שבן אדם אומר לאשתו, לאישה שלו, את מאוד יפה, אני מאוד אוהב אותך, אבל אני הולך לשכנה לשבוע אחד. זה בדיוק אותו דבר. אבל אוקיי, כל אחד. אתם יודעים, לא, אני, זה קצת, זה משהו, לא כל אחד צריך. ברור? יש הרבה שום שלא בא לנסוע, לטייל קצת בעולם. It's okay. זה בסדר, אבל אני תמיד חשבתי שכל הזמן שאנחנו צריכים להילחם, כן? להילחם על הארץ שלנו, אני לא נוסע לחוץ לארץ. אני רוצה להיות פה בארץ ישראל. וזהו, בעזרת השם, אני מתפלל שבעזרת השם עם ישראל יבוא לארץ ישראל מהר מאוד.